מלון מקסים, מפנק, יפה, אין לי שום תלונות, פשוט כיף. הספא מדהים, ממש מדהים, ועשינו טיפולים נהדרים, אני ממליצה. מסר הכל, השירות, הניקיון, האוכל, הכל מעולה. עשיתי הרבה פעמים מסאז'ים במקומות שונים, כולל במקומות יוקרתיים. פה הייתה מסאז'יסטית, לא אשכח אותה בחיים. שירות מאוד עדין, מאוד נחמד. אני מגיע לכאן לטיפול תרופתי בסלאביה, לאור מחלת הפסוריאזיס, בסלאביה מסודר, נקי. מי שרוצה רוגע, הבית מלון הזה מתאים. זה המקום. במיוחד לאנשים בגילנו שצריכים את השקט והרוגע, כי פה אין ילדים. אז אנחנו אוהבים ילדים, אבל כשאנחנו באים לשקט, אנחנו רוצים שקט. זה היה פה מדהים. הכל בנימוקות כאן, מדריכה נעימה מאוד, אוכל טעים. יש כאן מבחר באמת גדול מאוד של מאכלים, יחס אישי. יש לנו את נוריאל, שמאוד מאוד מפנק. אנחנו מרגישים שתמיד כשאנחנו חוזרים לכאן, אנחנו חוזרים לבית חם.